מגדלים יקרים, מה שלומכם? בוקר טוב, שבוע טוב. חברת אשל שירותים וטרינריים ממשיכה להצעיד את ענף הבקר והצאן קדימה, והפעם עוד כלי איכות שאמור לשפר לכם את הממשק הרפתנים, רפרקטומטר דיגיטלי. חברים, הרפרקטומטר הדיגיטלי, כמו שאתם יודעים, בודק לכם את מדד הבריקס, נותן הערכה מדויקת על רמת הנוגדנים בחלב הקולוסטרום. מה היתרונות של הרפרקטומטר הדיגיטלי אל מול שאר המוצרים כמו הרפרקטומטר האופטי ומול הקולוסטרומטר? אז ככה, דבר ראשון, הרפרקטומטר הדיגיטלי נותן לכם ערך מדויק של רמת הבריקס. לא בערך, דקה, אני מעל 23, אני מתחת, ערך מדויק עד רמת עשירית הנקודה. חברים, ערך מדויק עד כמה שאפשר על הצג בתוך מספר שניות. בנוסף, חברים, הרפרקטומטר הדיגיטלי, יתרון גדול שלו אל מול שאר המוצרים, אינו מושפע לא מטמפרטורה ולא מתאורה, יכול לעבוד בכל תנאי מזג אוויר, עובד בצורה מדויקת, חוסך לכם זמן, וכמו שאמרתי, נותן לכם את התוצאה המדויקת ביותר על רמת הנוגדנים בן רגע. עוד רגע נראה לכם כיצד עובד המכשיר. אז ככה, כיצד עובד הרפרקטומטר הדיגיטלי. נתחיל עם לחיצה על כפתור הפתיחה, ריד. המכשיר נדלק, כמו שאתם רואים, 17.9 מעלות. זה הטמפרטורה בחוץ, ואנחנו דבר ראשון נעשה לו קיול ראשוני. את הקיול אנחנו עושים רק בשימוש הראשוני של המכשיר. ניקח מים מזוקקים עם הפיפטה, נניח מים מזוקקים, ונסגור לחיצה ארוכה על קל, מעבב, ניתן לחיצה נוספת, עד שיהיה רשום, end. נגמר תהליך הקיול. סיימנו לקייל את המכשיר, כמו שאמרתי, רק בשימוש הראשוני, נייבש היטב, ננקה את המנסרה, ולשם דוגמה, נשתמש עכשיו בדוגמת חלב, זה חלב שלקחנו מהמקרר, רק בשביל הדוגמה, בקולוסטרום מן הסתם התוצאה תהיה גבוהה יותר. דגימת חלב, סוגרים, ולחיצה על ריד. תוך מספר שניות, כמו שאתם רואים, הדגימה הזאת היא 10.6%. אם אנחנו רוצים לעשות בדיקה מדויקת יותר, נלחץ לחיצה ארוכה על כפתור הריד, והוא ייתן לנו 15 דגימות, אחת אחר השנייה, שבסוף יראה את ערך הממוצע. לחיצה ארוכה על ריד, ושימו לב על השעון, 15, 14, 13, הוא ימשיך לספור ולקחת דגימות, וברגע שיסיים ייתן לנו את הערך הממוצע בבדיקה. 8, 7. בינתיים אתם נקבל את הערך, יש לנו גם את הכפתור סקל, יכול לשמש להעביר מצלסיוס לפרינייט. נגמרה הספירה, והערך הממוצע הוא 10.6. רפרקטומטר דיגיטלי מבית אשל, זמין אצל כל הסוכנים שלנו, תוצאה מדויקת במספר שניות, עמיד ואינו מושפע מטמפרטורה, אינו מושפע מאור, מוצר חובה בכל רפת, אשל שירותים וטרינריים, השותפים שלך לדרך.